ערב טוב, והרי החדשות לערב זה. שני בכירי חמאס נהרגו הערב בפיצוץ מכונית מסתורי בביירות. ערב טוב לכתבנו בצפון, ז'ראר בכר. ערב טוב מתוק. ז'ראר, האם בעצם צפויה לנו הסלמה בגזרה הצפונית? תראה פשוש, אין לדעת מה יקרה, נצטרך פשוט להיות סבלנים, חולצה יפה. תודה. ז'ראר, מה ידוע לנו עד כה על האירועים? תראה קושקוש, הפיצוץ קרה כאשר מחבלים התניעו את המכונית שלהם, פורטה טורבו החדשה, שלא תיכנס. זה מכונית במחיר... אנחנו במהדורת חדשות, אם אפשר לא לציין שמות מסחריים. כמו פורטה טורבו, זה סקסי וזה עובד. כן, כאלה שמות. חבל שזה במבצע. כן, בוא ז'ראר... אתה מפסיד. ז'ראר, בוא ספר לי איך צה"ל נערך אל מול האיום המתחדש בצפון. ובכן, בונבון, הצבא דרוך, אבל אין פניק, לחיילים יש גם זמן לטייל, כמו אצל הטרקטורונים של איציק בכפר גלעדי, למי שמביא את השובר קופון מקבל ישר. תגידו ז'ראר שלך, כן, ז'ראר, בוא תתמקד בשאלה בבקשה. אין בעיה דובשנית, אני מתמקד בשאלה. צה"ל מפגין ערנות, מאחורי חיילים נערכים לאורך הגבול. ניתן גם לראות את אלו שהשקיעו וקנו את המדים בריקושנט. אין מה לעשות, זה סקסי וזה עובד. בום בום. ז'ראר. כן, וגם יש טנקים וכל מיני דברים חשובים. אך האם ההיערכות הזו של צה"ל לא תיתפס כמהלך אגרסיבי? תראה מיצי, השקט הוא נשמר כמה ימים לפי שעון שלי, זה ג'ניקס, ועד עכשיו אף אחד מהצדדים לא שבר אותו, כן, אז... ז'ראר, אני מדבר על... לא את השעון, את השקט. כן, הבנו. את השעון הזה אי אפשר לשפוך טרור, הוא איכות טיפ-טופ. האם ההיערכות של צה"ל... אפילו בפיצוץ של חיזבאללה, יד של מחבל אף לפוד למרד, ושעון זה עדיין טיק טק, טיק טק, טיק טק, טיק, הוא פשוט פק, פק, פק. הוא ממש... ז'ראר, טוב, תודה רבה, לילה טוב, להתראות. שתו קולה.